בוא נעבור הלאה אחי בוא נעבור הלאה. ראית את המשחק של נבחרת ישראל נגד איסלנד? Hey, אני ראיתי חלקים ממנו, יותר נכון ישבנו אתמול, אקסניה ואני, ישבנו עם חברים בבת ים, במרפסת שלהם, ותוך כדי החבר, איך אני אגיד לך, יש לו וילון לא מומעם, מומעם ממש בלייט, כלומר אתה יכול לראות משחק okay. דרך הווילון. Okay. כאילו מהמרפסת אתה רואה את הטלוויזיה. הוא עושה את המשחק על ווליום נמוך, ממש, כאילו ווליום רקע כזה, ככה שתוך כדי שהוא איתנו יושב, במרפסת הוא יוכל לראות את המשחק. אחי, פאקינג פאקינג בן פאק, אדם פאק, פאק, גאון. אחי, פאקינג בן אדם גאון. גאון. באמת גאון. זה ההוכחה לזה שגברים יכולים לעשות שני דברים במקביל. <laughs> <laughs> כן, אוקיי, אז איסלן, ו... בגדול נבחרת ישראל הייתה חזקה ברבע הראשון של המשחק וברבע הש... הרביעי של המשחק. נכון, כדורגל משחקים במחציות, אבל uh, ב-20 דקות, 25 דקות הראשונות נבחרת ישראל הייתה מצוינת, וב-20 דקות האחרונות, שפשוט לחצו על איסלנד, לחצו, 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 הייתה אווירה של 3-2 ישראל במהלך המשחק, אבל זה לא קרה. Mm -hmm. ואפילו אה, לדעתי וייסמן הכתיע אה, הזדמנות עם, ה, עם, נו, עם אה, נגיחה כדי לסגור את הפינה. כן, אבל אין באיסלנד איזה 400 אלף איש? איסלנד הייתה נבחרת מצוינת עד אה, לפני כמה שנים, אבל אה, היא הייתה נבחרת עדיפה עלינו בהרבה עד לפני כמה שנים, אה, אה. אבל היום זה כבר אה, תור הזהב של הנגמר, עם יש לה כמה שחקנים שהיו מעורבים באיזה קנוניית אונס או משהו כזה. קיצור, כן, אני מכיר אחד, אני מכיר את סיגורסון או רישל ליסון, לא יודע איך קוראים להם כבר, אבל הוא היה באיזה קטע של אונס ונכנס לכלא, או עכשיו במעצר, בדיונים, תום הליכים עניינים, או הוא משחק באברטון. זה בעניין הזה, והבנתי שכאילו הם, אתה יודע, קפצו מעל הפופיק הזה, הם היו שיכורים מההצלחה. אז <אח> נבחרת ישראל הייתה צריכה לנצח את המשחק הזה. ואגב, עוד משהו בקטנה, הם יזרחו בלם. וזה סוף סוף הם עושים משהו נכון, כי בנבחרת ישראל אין הגנה. כאילו אין פה חינוך של הילדים לשחק, לשחק הגנה גם. לכן אני מאמין שמי שעכשיו, ילדים שעכשיו בוחרים להיות בלמים ולא להיות ילד שבאופקים את הגולים, הם יכולים לעשות קריירה מאוד מאוד יפה גם בחו"ל, לטעמי. ודרוש אגב, לדעתי, פחות כישרון בכדורגל. צריך לדעת לגנוב את הכדור. לקחת את הכדור, להיות אגרסיבי, לעלות, לנגוח, אתלטי יחסית. כן. וזה משהו שאתה משיג גם עם זמן וגם עם הרבה עבודה קשה, אבל המון המון כישרון או להיות פאקינג מסי אתה לא צריך להיות. אוקיי, okay. אז יהיה לנו אולי בלמים ישראלים שהם גרזנים. חלום שלי קשר אחורי ככה ברמה מאוד מאוד גבוהה, פלוס בלם ישראלי.